אנחנו מצילים מכל הארץ את הסיפורים פה, הם מהמדבר עד הצפון, ואפילו מתל אביב ויפו עד המזרח. اهلا بكم وصباح الخير. احنا موجودين اليوم في غانيو شيا في اسرائيل في ساعة الصباح الباكر في ساعة الى بيسلو في العمالي هون بالضبط لمزرعة الحمير الموجودة هون من شان يعتموا في الحمير اللي غالبياتهم نيجوا من المعاملة السياء وعمل التنكيل. انضموا الينا. קריאות מגיעות מכל הארץ, אנחנו מקבלים קריאות מכל הארץ. אנחנו שייכים לארגון צדקה בינלאומי שמפעיל מרכזים כמונו, כמו זה בכל העולם, ספציפית לחמורים. והארגון הזה בעצם החליט גם להפעיל מקום או זרוע משלו גם בשכם, שבעצם שם הפעילות היא מאוד דומה למה שרואים פה. זה בעצם לקלוט חמורים אליהם. המקלט הוא הרבה יותר קטן, פי 10 אולי קטן מפה. ורוב העבודה שלהם זה בעצם וטרינר עם קליניקה ניידת שעובר מקריאה לקריאה של הבעלים עצמה, הבעלים של החמורים, ובעצם נותן טיפול על כל השלבים והצרכים של החמורים שם. לפי דעתי זאת העבודה מאוד מאוד חשובה שמה שהוא עושה שם, כי מעבר לטיפול, הוא מעניק טיפול רפואי ומשקם שם חמורים באמת במצבים מאוד מאוד קשים, הוא גם מאוד פועל במישור ההסברתי והחינוכי שם. הם צמד חמד פה ידוע מאוד מאוד. זה בעצם משה הגיע אלינו אחרי שמצאנו אותו לצד הכביש, באמת שוב אזרחים שהתקשרו אלינו ואמרו לנו שהם רואים חמור צעיר מאוד שעומד ליד הכביש לצד אימא שלו ששוכבת, והם לא ידעו בכלל מה קרה שם. ואז אנחנו הגענו ומה שקרה זה שאימא שלו נפגעה כנראה מפגיעה של רכב, הייתה כבר מתה כשאנחנו הגענו, ואז שלושה ימים אחר כך באמת מצאנו את דוד. דיווחו לנו עליו מאזור ירושלים שרואים אותו משוטט שם, גם צעיר מאוד, רזה מאוד, משוטט בין הפחים. החלטנו להביא אותו לפה. בעצם ברגע שאנחנו הוצאנו אותם לשער המשפחה, הם לא עזבו אחד את השני. אל-חמיר אל-מוג'ודין הון, תמה יג'מאו מן המקין מוחתליפה, כיסא מן הום, אג'ה מן יהודה וסמירה. وهون بيحصلوا على عناية خاصة وفرصة لحياة جديدة. הקמפיין שאנחנו התחלנו לפני כשנתיים הוא בעצם אימוץ וירטואלי. זה בעצם רעיון בינלאומי שאנחנו אימצנו מעמותות אחרות בעולם, שבעצם מאפשר איזשהו קשר אישי יחסית בין בן אדם לבין חמור מסוים, לתרום להם בעצם מרחוק ולהגיע לבקר אותם ממש בתיאום מראש, אין שום בעיה. Thank you.